אחריי, בבקשה. ברוכים הבאים לתערוכת החיות הנכחדות. קוראים לי צבי ואני אהיה המדריך שלכם. פה אפשר לראות את הדוב הסורי שנכחד בתחילת המאה ה-20, וכאן נמצא הנמר, שהיה נפוץ בדרום הארץ עד שנעלם בתחילת שנות ה-2000. וכאן, חברים, הפריט האחרון ברשימת החיות הנכחדות, הצבי הארץ ישראלי. ב-2019 עוד חיו כ-4,000 פרטים בארץ, אבל עד 2030 הם נכחדו כולם. אל דאגה, רבותיי, כבר הכנו מקום למינים הבאים. העתיד לא חייב להיראות ככה. אם נפעל יחד, נדאג שהצבי הארץ ישראלי לא ייכחד. הצטרפו עוד היום למועדון ירוק, מועדון החברים החדש של החברה להגנת הטבע, וביחד נשנה את העתיד.